יושב ראש הרשות הפלסטינית יאסר ערפאת. السيد الرئيس محمد حسني مبارك رئيس جمهورية مصر العربية جلالة الملك عبد الله الثاني ملك المملكة الأردنية الهاشمية السيد أيهودا براك رئيس وزراء إسرائيل السيدة مادلين أولبرايت وزيرة الخارجية السيدات والسادة الحضور أود في البداية أن أشكر سيادة الرئيس مبارك على روح הטקס הזה לחתימת המזכר על ביצוע ההסכמים שהושגו בין אש"ף, הוא מדגיש אש"ף, לבין ממשלת ישראל. הוא רוצה להדגיש הפעם את התפקיד הפעיל והקונסטרוקטיבי שממלאת מצרים בהתמדה תחת הנהגתו של הנשיא מובארק בעזרתיו ועוזריו שמגנה על תהליך השלום באזור. הוא מבקש גם להודות לנשיא קלינטון ולגברת אולברייט על המאמצים הגדולים שהם עושים כשוש ביני תהליך השלום למען החזרת תהליך השלום למסלול הנכון. הוא פונה לארצות הברית ומבקש שתמשיך במאמציה. התפקיד הזה של מצרים בארצות הברית להמשיך לעקוב אחר ביצוע תהליך השלום תוך מעקב גם של המלך הירדני ועזרה של האיחוד האירופי, רוסיה, נורווגיה, סין, יפן. ערפאת כמובן רוצה שכמה שיותר גורמים זרים יהיו מעורבים במשא ומתן בינו לבין ישראל, וברק רוצה בדיוק את ההפך. בהזדמנות זו אנחנו מזכירים כאן את התפקיד שמילא המנוח המלך חוסיין בהצלחת הסיכום של הסכם וואי בשעתו. החתימה על המזכר הלילה מייצגת השלמה וכניסה לעידן חדש של תהליך השלום. יש להקפיד על ביצוע כל ההסכמים בדייקנות ובנאמנות. אין לאבד זמן יקר. אין להחמיץ הזדמנויות אמיתיות. ועלינו לתת לעמנו תקווה חדשה שנשמור על שלום האמיצים. כפי שנהגנו תמיד, אנחנו הפלסטינים נכבד את התחייבותינו ונבצע אותן. אנחנו נמשיך במדיניות הזו שלנו של שמירה על האינטרסים הלאומיים העליונים של הפלסטינים והגנת תהליך השלום. נעשה כל מאמץ שרק ניתן כדי להתקדם במהירות במשא ומתן להסדר הקבע על ידי ביצוע החלטות מועצת הביטחון 242338. זו מחווה לברק האמירה הזו. זאת על פי העיקרון של שטחים תמורת שלום. כדי לבנות את המדינה הפלסטינית העצמאית ובירתה ירושלים הקדושה והגשמת זכויות הפליטים הפלסטינים על פי החלטות האום. בימים הקרובים אנחנו נראה שהרשות הפלסטינית מקבלת לידיה שטחים חדשים של אדמות פלסטיניות. ייפתח המעבר הבטוח בין הגדה המערבית ורצועת עזה ונראה את תחילת השחרור של מאות מאחינו האסורים. בעודנו צופים בכל זה אנחנו מדגישים את הצורך להפסיק את כל פעולות ההתנחלות והפקעת הקרקעות, הריסת הבתים,
כפי שההסכמים שלנו כולם מחייבים. זה עניין בעל חשיבות עליונה כדי להקנות אווירה מתאימה, אקלים מתאים לשיחות מעמד הקבע ולהשיב את האמון בין הצדדים. יש לממש את הרוח של הסכם העקרונות, הסכם אוסלו, בין אש"ף לבין ממשלת ישראל. כפי שהצלחנו עם השותף שהלך לעולמו יצחק רבין ועם שמעון פרס בשנים האחרונות אחרי אוסלו והסכמי טאבה וקהיר, לתת דוגמה של שותפות פלסטינית-ישראלית, כפי שהוכחנו אז שהשותפות הזאת היא אפשרית על יסוד של כבוד הדדי וכיבוד ההסכמים החתומים והתמודדות עם אויבי השלום משני הצדדים. בדרך הזו הצלחנו לבנות תשתית חזקה לתהליך השלום, שלום האמיצים באזורנו. אני חוזר על ההתחייבות של אש"ף והרשות הפלסטינית והעם הפלסטיני להסכמי השלום, ואני מדגיש שאנחנו מושיטים שוב את ידינו למר ברק, השותף החדש שלי בתהליך השלום, שלום האמיצים. אנחנו אומרים לברק, אנחנו מוכנים להמשיך בבניין השותפות הפלסטינית הישראלית למען השלום, ואנחנו מוכנים לשיתוף פעולה מתמשך ולהפוך את שלום האמיצים למציאות קיימת. זהו האתגר, זהו ההימור הגדול שעומד לפנינו. נפעל יחד כדי להרוויח, כדי לנצח, כדי להדגיש את יכולתנו להפוך את השלום לחלק בלתי נפרד, למרכיב יסודי של מרקם חיינו היומיומי.